נאמר כמה דברים קטנים, כוחה של תפילה. עכשיו אנחנו נמצאים לפני פורים. ידוע שמרדכי ואסתר, כל העניין הזה של המן הרשע שרצה להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים ביום אחד. זה לא התחיל ביום אחד, זה התחיל 10 שנים קודם. אנשים חושבים, הנה, המן פתאום בא, המן פתאום רצה לגזור גזרה, ופתאום בא מרדכי ואסתר, ופתאום, פתאום, פתאום, מקו פתאום, מקו. אשקו, מקו. אקו, מקו. אקו, מקו. אז זאת אומרת שלא מרגע לרגע, מרדכי הצדיק עמד כבר 10 שנים, קרוב ל10 שנים, 9 ומשהו, לפני שנגזרה הגזרה והזהיר את עם ישראל. אל תלכו לסעודה של אחשוורוש. לא יהיה לכם חלק איתו ולא עם הסעודה שלו ולא במשתה שלו ולא... אל תתקרבו אליו. טוב, עם ישראל לא שומעים. לא שומעים. אומרים רק אטרש. אשכון אטרש. לא שומע. לא שומע. אומרים, זה, נהנים, אומרים לו, תדע לך, מרדכי, אתה רב גדול על הראש שלנו, אבל אנחנו פה לא יכולים לשמוע לך, כיוון שזה פקודה של המלך, זה אחשוורוש. אם לא נשמע בקולו, אתם אל תעשו חשבונות. אם לא נשמע בקולו, אז הוא יגיד לנו, כן, הוא יאיים עלינו, וארצות הברית תהיה נגדנו, ובייפן נגדנו, וכל העולם נגדנו. אתה צריך לשמוע בכל התורה. התורה אומרת, תעשה ככה, א', א', ב', ב', ג', אל תנסה לעשות חוכמות. עם ישראל לא שמעו. רצו לעשות כל מיני, ללכת לאחשוורוש ולעשות שלום, ולעשות שלום עם הערבים, ולשבת עם הערבים כוס קפה ונרגילה, וככה יש שלום, ונלך נחבק אותם, ונתחתן איתם, ככה יש שלום, יהיה בינינו אהבה ואחווה ושלום. מה שלום, דלה כהנה? מה קורה? אומר הקדוש ברוך הוא גזר שאין שלום. עשיו שונא ליעקב. אז הייתה זאת אחת שם בקיבוץ שאוהבת ערבים. עשו וול, ארמד עליה, מה עשו לה? אוהבת אותם ודוגת להם ושיניים ורופאים ולוקחת ונותנת להם אוכל. ערבים, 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 בואו, מדלקם, בואו, אני אוהבת אתכם. היא הראשונה, תפסו אותה, קרעו אותה, חתכו אותה. למה? אני אוהבת אתכם. מה, ערבי זה ערבי. יהודיה, את יהודיה, תשמרי את הצניעות, תשמרי את עצמך בבית, אל תצאי ככה פרוצה. חשבו לצאת פרוצות קצת בחוץ, עם כל מיני מלבושים קצרים, זה השם מרחם. הלכו שם לעשות מסיבה. השם מרחם, השם מרחם. מה קרה? עד היום מסכנות החטופות הבנות שם, בעזה, מה עושים להם? רק השם מרחם. הם רצו קצת לזה, בסוף זה השם מרחם. זאת אומרת, אל תגידי, יאללה, צניעות, לא צניעות. אלוקים אומר, אסור ללכת בצניעות, צריך ללכת. גברת, אל תהיה יותר מדי זה, תשמעי בכל השם. צריך צניעות, תלכי צניעות. צריך בגד, תלבישי בגד. צריך לחסות את הבטן, תחסי את הבטן. את לא רוצה? לא רוצה. אין בעיה, את לא רוצה, לכי למסיבה. אני הולכת למסיבה. עד היום היא בעזה. עושים לה מה שעושים לה. גברת, הקדוש ברוך הוא יש אלוקים, על כל דבר יש דין ויש דיין. כמה אנחנו צריכים רק להכניס את זה טוב לראש. להכניס טוב לראש. אנחנו, אין לנו כלום, יש לנו רק השם. ללכת בדרך השם, להתפלל. מרדכי הצדיק. כולם צחקו עליו. אתה מרדכי, אתה כלום. בסוף מה? נגזרה עליהם גזרה, להשמיד, להרוג, לאבד. בסוף מה? מי הציל אותם? מרדכי הצדיק. אסף את כל הילדים, קראו תהילים, התפללו, צמו. זה מה שהציל את עם ישראל. הצום, התהילים, לא צבא ולא כלום. זה מה שהציל את עם ישראל. שעם ישראל עמדו בתהילים, ועמדו בצומות, ועמדו בתפילות. יעקב אבינו, יש עוד דקה?
יעקב אבינו אומר, אשר לקחתי את האמורי בחרבי אברהם ובקשתי. מה זה בחרבי ובקשתי? יעקב אבינו נלחם? תגידו, אני רוצה לשאול אתכם, אלי, יעקב אבינו נלחם בשכם, הרג אותם, יעקב אבינו? לא. אז מי נלחם עם שכם, עם כל הגויים, והרגו את כל הגויים, לקחו את דינה? איך קוראים להם? שמעון ולוי. שמעון ולוי. אז מה יעקב אבינו אחר כך אומר ליוסף, יוסף, נתתי לך את שכם, תיקח את כל שכם. למה? אני לקחתי אותה בחרבי ובקשתי. אש חרבי, אש קשתי, מתי נלחמת? קשתי, חרבי מלא, אבל קשתי, איזה קשתי, איזה קשת. אומרים חז"ל, רש"י אומר, בצלותי ובבעותי. התפילה שהתפללתי, זה מה שניצח. זה מה שניצח את כל שכם. לא אחרי בקשת של לוי ושמעון, הם ניצלו. בזכות מה? התפילות של אבא שלהם. ולכן הוא לקח את כל שכם, נתן אותה ליוסף. קלו, היי מלאק, זה שלך. למה? אני לקחתי את זה בחרבי, בתפילות שלי, בצדותי. רבותיי, אנחנו בצרה. כל רגע צריכה לפתוח מלחמה, היום, מחר, מחרתיים, בעדיים באדר, שבוע הבא, שבוע, לא יודעים מתי. אבל מה שכן עושים עם ישראל, כשעשו עם ישראל גם כן, כשבאו הבריטים, רצו לקבוש את המצרים, ורצו לקבוש את ירושלים, ופגזים, הלוגיאנים, איך קוראים להם, כל מיני, ובאו לקבוש את ירושלים, פגזים, מי שעמד בתפילה, זה היה חכם מנשה, חכם אפרים הכהן, המקובלים, לקחו ילדים לרחובות, לרחובות, וקוראים יושב בסתר העליון 90 פעם. יושב בסתר העליון, יושב בסתר העליון, פתחו את ההיכל, והתחילו לקרוא תהילים, הם, הילדים, כל הבתי כנסיות. אמרו לחכם מנשה, איך אתה יוצא ברחובות? יש פגזים! הוא אומר, כל כדור יש לו כתובת. איי, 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 כל כדור יש לו כתובת. אמר לו, אני לא מפחד, לא מפחדים מכדורים. כדורים עוברים ככה. בום, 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 בום. ומקו, למה הם הולכים ככה ברחובות, לוקחים את הילדים וקוראים את... אמרו לו, תיזהר, יש פגזים. בכלל, כל כדור הוא כדור כתובת. בורא העולם שומר עליהם. בסוף, עם ישראל ניצלו, המצרים החליטו, פתאום עומדים, לא יכולים לראות, לא יכולים להמשיך, חזרו אחורה וירושלים, ברוך השם, בידיים שלנו. על ידי מה? תפילות, תפילות ותפילות. השם יזכה אותנו שנזכה רק להתפלל להשם, להתפלל חזק, לחזור בתשובה שלמה, צניעות, להתחזק בשמירת שבת, זה מה שיכול להציל אותנו. וכן יהיה רצון ונאמר אמן.